ערב טוב, פותחים בכבוד האכסניה, הג'וינט, בית ישראל. אני קוראים לי מרדכי בלוי, דור עשירי בירושלים, גר 45 שנה זמנית בבני ברק, לצערי הרב, ועוסק בגוונים שונים בחלק של החינוך. תודה לגברת חביבה שהזמינה אותי, לרב גרוס שתיווך. אני מקווה שיהיו דברים שיהיו מעניינים. אני אתנצל אם אני קצת יהיה אנדרדוג בערב הזה. בתוך בנפשו יביא לחמו. זוהי גזירת שמיים, בזיעת אפיך תאכל לחם. בתחילת הבריאה היה גן עדן, עד שאדם וחווה מה שעשו עשו, ונגזרה הגזירה שאין דבר כזה, אין מתנת חינם. תעבוד קשה, 11 מלאכות צריך לעשות עד שמגיעים לכיכר לחם. 10 מלאכות יותר. עכשיו, נו, אז אנחנו יודעים שצריך לעבוד בשביל להביא פרנסה. הרמב״ם בהלכות מתנות עניים מונה 8 מעלות בצדקה. היה פה מקודם הרב פלנה מקופת העיר שפחד לעמוד רק בדלת אמותיו בזכויותיו הרבות, אבל הרמב״ם אומר שהדבר הגדול ביותר בצדקה זה להסדיר ליהודי פרנסה. נקודה. או על ידי הלוואה שהוא יוכל לפתוח עסק, או בדרכים אחרות. וזו הסוגיה בה אנו עסוקים היום. יש חז"ל מאוד קשה. אמר להם, זה גמרא בתלמוד, כך מקובלני מבית אבי אבא, לעולם יזכיר עצמו לעבודה זרה, ואל יצטרך לבריות. שואלת הגמרא, לעבודה זרה ממש? ולא היא. מה, אדם מותר לו ללכת להיות בעבודה זרה? תכף נספר על זה סיפור. אומרת הגמרא, עבודה שזרה היא לא. זאת אומרת, פשוט נבלת בשוקה ושקול אדמה. לך תפשוט נבלות בשוק ותביא פרנסה. ואל תגיד כהנה ענה, לפי גרסה אחת, ואל תאמר גבררה בענה. וזילה באמת, אל תגיד אני איש חשוב ולא מתאים לי עבודה זו. אגב, אהבת חסד, מרן החפץ חיים, זכר צדיק וקדוש לברכה, אומר שעזרה לאחר, אם זה בצדקה או בהעסקה או בתעסוקה, זה כמו שאדם לוקח וזורע את השדה שלו ולוקח לכאורה גרעינים ומשחית אותם. ככה זה נראה לאדם שלא ידע איך התהליך. הוא לא מבין שבסוף העונה זה יניב או פי כמה וכמה. זה כאילו מה שהוא רוצה להגיד. עכשיו אני רוצה לספר לכם סיפור. קצר. הרב גליס, המנחה היקר, ידיד יקר, אתה תגיד לי מתי נגמר הזמן שלי, אז אני אגיד לך שרק נגמר המבוא. ובכן, בימים עברו באירופה, במזרח אירופה, יהודים התפרנסו בקושי. היו מעמדות, אבל רוב היהודים באמת התפרנסו בקושי. היה פרנסה של יהודי שהוא היה מטעין על גבו השכוח סכין עם ספרים, והיה עובר מעיירה לעיירה, פותח את הסכין, פורס על השולחן בכניסה לבית המדרש את ספריו, והציבור קונה, ומזה יש לו כמה קופיקס. הגיע אחד ממוכרי הספרים לעיירה קטנה ונידחת בשם רדין. היא מוכרת בכל העולם היהודי בגלל החפץ חיים. הוא פרס את ספריו. החפץ חיים, שהיה לו תאווה לכל ספר, הוא כתב את המשנה ברורה, ולא היו אז לא מאגרים ולא שום דבר.
אלא הוא פשוט חרש וחרש כל ספר שיצא, הוא קנה לעצמו בפרוטות המעטות שהיו לו בשביל, ופתאום הוא רואה בין הספרים יש שם כמה ספרים של משכילים, לא יעליכם, לא אמרתי שולם עליכם, לא יעליכם עלה עלינו, של המשכילים, כן, שהתחיל אז להיות השכלה. חפץ חיים התחלחל, קרא לאותו יהודי רביעית, המוכר כאלו דברים, וכי היית פותח מסעדה ומוכר בצד אחד כושר, גלת כושר, ומצד שני את רייפס אל נבילס. הוא אומר לו, רבי, מה אני אעשה? פרנוסה. עליי היה, היו כולנה, יש לי בית מלא ילדים. הוא אומר לו, אתה יודע מה? תישאר פה לישון, אני אנסה לסדר לך פרנסה אחרת. נו, החפץ חיים, פתח לשכת העסוקה, הוא הולך לחפש ליהודי איזה פרנוסה. למחרת הוא מגיע אליו, רבי יהודי, תקשיב טוב. יש לי משפחה פרנסה, מזכורת, לא, אתה לא צריך לחכות ולהתפלל כל יום שם. מזכורת מסודרת עם זכויות סוציאליות קבועה. כל חודש, in the bank. אה, עבודה. אומר לי, פגשתי את הגומר של העיירה. הוא אמר לי שהלך לעולמו אותו גוי שהיה מצלצל בפעמון הכנסייה כל יום בשעות קצובות. ואתה יכול, הוא אמר שהוא מוכן שאתה תמלא את מקומו. זה לא חייב להיות נוצרי, זה משהו טכני. אומר אותו יהודי לחפץ חיים, רבי, קלויסטר, עגלה. הוא הסביר, אני אכנס לצד. אמר לו חפץ חיים, ולמכור ספרי השכלה, זה יותר מקלויסטר. זה עבודה קשה, קלה. וזה עבודה קשה. זה עבודה נקייה, וזה עבודה לא נקייה. זה לא משל של חופץ חיים, זה סיפור אמיתי. מוריי ורבותיי, אנחנו הגענו לנו לדבר על הדיגיטציה והטכנולוגיה בשוק העבודה החרדי. ואני רוצה לומר מילה אחת. אתם עושים עבודת קודש, דיברנו על זה, אין ספק. גם יש בחז"ל שאדם חייב ללמד את בנו אומנות. בהחלט, כן. חייב ללמד את בנו אומנות. בצד שלי, תכף נגיע לטכנולוגיה. היה פעם, בזמן רבי יצחק אלחנן מקובנה, התחיל אז להיות שקולס. מישהו יודע מה זה שקולס? התיכונים. אז התחיל בעולם להיות התיכונים. והיו יהודים שהתחילו לשלוח, כי בלי השכלה פרנוס אל מנעים. באו מנכבדי הקהילה לרבי סבלחון, כי הוא הלך והוציא איסור חמור. מי שישלח את צאצאיו, בניו או בנותיו לתיכונים, מוציא עצמו מכלל ישראל, בשיא התקיפות. באו אליו מנכבדי הקהילה, אמרו לו, רבי, כתוב גמרא במסכת קידושין, חייב אדם ללמד את בנו אמנות שלא יהיה לסתם את הבריות. אז הוא אומר, בוא נלמד יחד את הקטע. זה מתחיל ככה, חייב בבנו למול אותו, לבדות אותו, ללמדו תורה, להשיאו אישה, וללמדו אמנות, וגם ללמדו להשיא שיטו במים, ללמדו שחייה. בוא נתחיל, אם אדם חייב למול את הבן שלו, כן? חובת המילה של תינוק בן 8 ימים זה על האבא. מה יהיה עם ההלכה שאישה מעלה בן ראשון ונפטר, בן שני ונפטר, בן שלישי ונפטר, לא נבלע אדם באיברים, קוראים לזה היום המופיליה. אין קרישת דם. בימינו ברוך השם התגברו על זה. מה הדין? מלים את התינוק הרביעי או לא מלים את התינוק הרביעי? לא מלים את התינוק הרביעי בשום פנים ואופן. למה? מתו אחיו מחמת מילה.
הוא נשאר הרל כל ימיו, עד שימצאו לזה רפואה או שיתחזק. אמר רבי ישחק אלחנן מקובנה, מתו אחיו מחמת סקולס, מחמת תיכונים. אני רואה את הצעירים שהלכו ללמוד אצל הגויים, מה נשאר מהם? גורנשט. עד כאן. שמתי את הצד הזה, עכשיו בוא נשים את הצד השני. אנחנו יודעים, קודם כל נדבר על הגברים. הגברים, מוריי ורבותיי, קודם כל אומרים, הציבור החרדי הוא ציבור איכותי, הוא ציבור מוכשר, הוא פנטסטי לעבודה, בפרט הגברים למדו בישיבות, יש להם מוח אנליטי, כל קטע בגמרא זה אבא מן המסקנה, מחלוקת, רש"י, תוספות, ראשונים, אחרונים, משהו לא מן העולם הזה. יפה. רק דבר אחד תעשו טובה, רבותיי. אתם חושבים שהציבור החרדי הוא איכותי, הוא מיוחד? אז בבקשה תשאירו אותו כך. כי אם נשבט אותו, וקודם דיבר פה על שיבוט, ואם נשנה אותו, אז הוא לא יהיה יותר ציבור חרדי. לא מגזר, לא ציבור ולא קהל חרדי. הוא יהיה משהו אחר. ואני רוצה להסביר לכם. גברים, לפני החתונה, לומדים בישיבה. מי שלא לומד בישיבה, הוא סוג ב', ולהתחתן הוא יוכל רק עם מישהי שיש לה בעיה. אין פה החרדי אחד שיגיד לכם משהו אחר. אחר החתונה, בעבר הרחוק, לא הרחוק מאוד, רק תלמידי חכמים מובהקים נשארו בכולל כדי לגדל דור של רבנים, דיינים, מורי הוראה. באו רבותינו, ובראשם מרן, האיש הקדוש והצנוע, שכולכם שמעתם את הצוואה המרטיטה של הרב שטיינמן, ודחף כל צעיר שמתחתן צריך להמשיך בכולל כדי לחזק את בדק הבית, כדי לתת אושיות רוחניות לבית. כמה שנים? תלוי. אצל הליטאים, מה שקוראים לוטפקים, אה? ראובן, אתה מה? בואי נשאר. ירבו. לומדים יותר. במגזרים החסידיים, אולי פחות, רק המוצלחים. אבל זה לא מה שהיה פעם, 1,000 נכנסים למשנה ורק אחד יוצא להוראה. עצם הלימוד, כמו שאמר החזון איש, זה תיבת נוח. רבותיי, אנחנו נמצאים בתקופה הכי קשה שבעולם. אנחנו סגורים בגטאות מרצון. אנחנו מגביעים חומות. אבל עם המכשיר הקטן שיש לנו בכיס, ואיך הוא אמר עוד מעט, זה כבר לא יהיה בכיס, זה יהיה כף יד בתוך כף יד. זה יהיה מובנה, יסתכלו לכם לעשות ניתוחים פלסטיים כנראה. הוא כבר בחוץ. אינטרנט. איך אמר לי פעם הרב שטיינמן? אדם שיש לו אינטרנט ללא חסימה, הרי כאחד שמחזיק מסור חשמלי ללא הגנה וללא מיומנות. הוא היה פרקטי. הוא כבר אמר לי לפני 15 שנה, תמצאו פתרונות. כי אנשים צריכים את זה בשביל העבודה. פעם היה שוליית נגר, היה עוזר הסנדלר, היום העבודה היא שונה. אבל דבר אחד, צריכים לדעת, לא ניתן לעשות שיבוט לשבט החרדי. תשאירו אותו כמו שהוא, תתנו לו את הכלים. איך? מקומות הלמידה מותאמים. מקומות העבודה, היה פה מקודם יואל טולדנו. אחד היהודים העיקרים שאני מכיר. הלכתי לסייר כמה פעמים בבידיו. עובדות שם עשרות נשים חרדיות בדרגות שונות ומביאות פרנסה הביתה בכבוד. הרבה מהם הבעל יושב לומד תורה, שזה צדקה בכלל גדולה. בדיסטנס, קודם כל. גברים, נשים, כן. הציבור החרדי דורש דיסטנס בעניין הזה. באופן מוחלט. הוא רוצה לשמר את עצמו. דבר שני, מקום שיש בו אינטרנט פתוח, אין אף רב בעולם שיתיר לאדם חרדי לעבוד שם. יש מספיק חסימות שיצרנו, מנתיב ועד נטפרי ועד מה שנקרא אתרוג. יש אפשרות. עכשיו יש לזה גם פרופילים אישיים. במקרה אני מפקח על הדברים האלו.
קצת למדתי את הנושא מעצמי. יש לפעמים אנשים שעוסקים בתחום מסוים והם צריכים פתוח בתחום הזה הספציפי, יודעים לסדר להם את זה. המערכת הפילטרים שיצרנו גם יודעת לסנן דברים לא טובים, דברים שליליים. אבל אין לכם אדם, איש או אישה, חרדים, שיעבדו ליד אינטרנט פתוח. ואם צריך, במקרים מסוימים, כי מחפשים בכל מרחבי הרשת, אז יכול להיות שיש מכשיר אחד במקום נעול וסגור, עם תקנות שלימות שכך וכך אנשים יהיו ביחד, אחרת זה לא בא בחשבון. נכון. זה גורם למעסיקים אולי קושי מסוים. כי אם הוא יש לו במשרד פרוקסי, או מערכת מחשיבים בצורה מסוימת, ופתאום הוא צריך להכניס פילטרים. אגב, זה לא מפריע למהירות העבודה, לא מפריע לשום דבר. רצון טוב. אדרבה. עובדת או עובד שלא יכול להתייל ולעשות קניות באינטרנט או לראות את הסדרה של אתמול בלילה שהוא פספס, זה עובד עם 100% תפוקה ולא עם 50% תפוקה. תבררו את זה. לדעת שהנושא הזה של הדיגיטציה, הטכנולוגיה, בנפשנו הדבר. ואני לא מדבר על צעירים ואילו, גם אם יש כאלו, אני יש לי שתי טלפונים. טלפון אחד, voice, דיבור בלבד, וזה בסדר. יש לי עוד טלפון שנקרא סמארטפון בלעז, אבל הסמארטפון שלי הוא של חברת נתיב, יש עוד חברות, עם חותמת. ראיתם על הבקבוק יש חותמת, אה? גם פה יש חותמת. כי אני לא יכול להיכנס לכאן לשום אפליקציה ולשום אתר שלא אושר מראש, לא משנה ממאשר, שלא אושר מראש, שהוא נקי לחלוטין, כולל הלינקים שלו, כולל הוויזואל, כולל המלל. ואפשר להסתדר יופי, ואפשר לעבוד עם זה. אני מכיר מיליארדרים חרדיים, לא מיליונרים, שאין להם יותר מטלפון כזה. והם מצליחים. ויש ציבור חרדי די גדול שמתפרנס בכבוד, ועשירים גדולים גם. לא לומר לנו, עכשיו אני רוצה לה... שבגלל זה אתם החרדים צריכים לוותר. אני לא קורא בלי משקפיים. כתוב פה יש לך עוד רבע שעה. ובכן רבותיי, לא אם זה לא מעניין אני יורד הרגע. יפה. עכשיו אני רוצה לומר עוד משהו. אני הולך לגעת בנושא מאוד מאוד עדין. ואני אגע בו אבל בסוג שכן. אומרים שהחרדים צריכים ללמוד אקדמיה, אחרת איך הם יתקדמו בחיים? אנגלית, שפות, בגרות. אז קודם כל, תנו לי לספר לכם שאנוכי הקטן למדתי כל חיי בחיידר, בישיבה קטנה, בישיבה גבוהה, בכולל, ויום מסוים, בעצת רבותיי, יצאתי לפרנסתי לעבוד בחינוך. ובחינוך, לא שזה חסר לחינוך, אבל כדי שתקבל שכר אתה צריך דרגות. אז למדנו. פה קורס, שם קורס. הדבקנו את הפער בלימוד של פעם בשבוע, שעה, שעתיים, והיום אני נושא בתואר, אמנם אקוויוולנטי, אבל נושא בתואר דוקטור. אני עוד לא יודע את הפטור, למה יכול להיות? אני וטרינר, אני לא יודע בדיוק למה. אבל אני דוקטור. אפשר, אדם חרדי, שמחליט בגלל המוכשרות שלו, בגלל שהוא אורייני, בגלל שהוא מגיל 3 למד לקרוא, הוא ידביק את הפער. אבל יש להיזהר מאוד עם הנושא של האקדמיה, כי לצערנו הרב, 50% מלימוד האקדמיה במקצוע מסוים, אני אגיד לכם, אני קרוב לנושאים, עובדים סוציאליים, קלינאיות, תקשורת, 50% מהלימודים, אני מאוד מקווה שלא נמצא פה אף פרופסור באוניברסיטה, זה בבלת. לומדים, אני אגיד את זה בערבית, שטוסים ועבודים. הבנתם מה זה שטוסים ועבודים? כל מי שפה מלמד יודע שאני צודק. זה לא מוסיף שום דבר, רק מה? זה חובת המל"ג, שצריכים ללמוד א' ב' ג'. עכשיו, בתוך אותם דברים, שהם לא ישירות מקצועיים, יש להם בעיות קשות.
השקפה תורנית, באפיקורסות, אנחנו לא נלמד על דרווין, ואנחנו לא נלמד על כל מיני תיאוריות, כי לנו יש בראשית דבר האלוקים את השמיים ואת הארץ. אז גם בנושא הזה, עם הרבה זהירות, ובאמת לראות שהציבור החרדי, מי שקיבל אישור מרבותיו לצאת לפרנסה, יוכל להשיג את הפרנסה. ואתם פה, ואנחנו פה, ואני הגעתי לפה, בברכת רבותיי, כדי לעודד את העניין החשוב הזה. אבל הרבה מאוד להיות צמוד לרחשי לב ההנהגה של הציבור החרדי. אם זה בגברים, ואם זה בנשים. ואם ככה נעשה, יהיה זה שכרנו. גם תביאו פרנסה ליהודים חרדים, וגם עשיתם שליחות, הג'וינט לא נולד אתמול, לא שלשום, הג'וינט הוא כבר הרבה מאוד שנים, ובאמת עזר בשנים רבות להרבה יהודים, וזה הצ'אנס שלו, וזה ההזדמנות שלו. אני לא רוצה ללכת עם אותו סגנון, שיש כאלו שמתיימרים, שהם ישנו את הציבור החרדי, והם ישלבו אותו במעגל העבודה, והם יזיזו אותו מפה, והם יזיזו אותו לשם, כאילו זה היה איזה כדור פינג פונג. רבותיי, יש לציבור החרדי קודים וכללים והנהגה. ואני אסיים עכשיו במשהו קטן. כשמזמינים אותי להרצות, מי הוא חרדי? האם יש פה מישהו שיודע להגדיר לי מי הוא חרדי? יש חוקים העדפת החרדים. לא יודעים, אומרים מי שלמד בכיתה א', ב', ג', או ב-A או ב-ו', במוסד חרדי הוא חרדי. אני אגיד לכם מי הוא חרדי, ובזה אני מסיים. חרדי זה לא אחד שנולד לאם חרדית. זה לא עניין אתני. חרדי, אבגני, אם אתה חולק עליי, תודיע. חרדי זה מי שפועל, חי, נושם, לפי קודים של החברה החרדית. המיינסטרים החרדי. ומהו הקוד? תפצח אותו ברגע. דברים פה על קודים, על פיצורים. כפיפות לדעת תורה. אין אדם חרדי שאין לו רב כלשהו, ולרב שלו יש רב מעליו. יש גדולי תורה. הם קשובים לדור. הם לא מנותקים. ראיתם נפטר הרב שטיינמן. אדם בגיל 104 נולד במלחמת העולם הראשונה, עוד לפני מלחמת העולם הראשונה. ידע את צורך הציבור, הכל בלי לשנות כקבוצו של יהוד. ואם נעשה זאת, תבוא עליכם ברכת השם. תודה רבה, וסליחה אם גזלתי עוד כמה דקות ממישהו אחר.